אנחנו פותרים שאלה בחקירה בארבע יחידות שאלון 481, מועד חורף 2021, זה נקרא מועד נבצרים. נתונה הפונקציה הזו, שאלה 6, נתונה הפונקציה הזו fx שווה מינוס x בריבוע מינוס 2x פלוס 8 חלקי x בריבוע. מצאו את תחום ההגדרה של הפונקציה fx. טוב, תחום הגדרה, אין מה להיבהל, יש לנו שתי אפשרויות, או שיש לנו מגבלה של שורש, או שיש לנו מגבלה של מכנה. פה מכנה, אנחנו לא רוצים שהמכנה יתאפס, ולכן נבדוק מתי הוא מתאפס. x בריבוע שווה 0, אין פה יותר מדי, x שווה 0. x שווה 0 גורם למכנה להתאפס, ולכן תחום ההגדרה x שונה מ-0. ב' מצא את האסימפטוטות של הפונקציה fx המונחות לצירים. אסימפטוטות רוצים גם את האסימפטוטה האנכית וגם את האסימפטוטה האופקית. אנכית, אנחנו בודקים מה מאפס את המכנה. בסוגריים אני אומר, ולא את המונה. x שווה 0 מאפס את המכנה, ולכן יש לנו אסימפטוטה אנכית x שווה 0. x שווה 0, אנחנו נבנה שם קיר כזה, ואסור לעבור דרך הקיר הזה, אסור. צריך להצמד לקיר הזה, ככה או ככה, לא משנה איך. זה אסימפטוטה אנכית. זה, דרך אגב, זה ציר y. x שווה 0 זה ציר y. אסימפטוטה אופקית. מסתכלים במונה, מסתכלים במכנה. במונה בודקים מי זה, מה החזקה הגבוהה ביותר, זה x בריבוע. מה החזקה הגבוהה ביותר במכנה, גם x בריבוע. אם החזקות הגבוהות במונה ובמכנה הם אותו דבר, אז יש אסימפטוטה אופקית והיא y שווה המקדם של זה, חלקי המקדם של זה. מה זה מקדם? המספר שכתוב צמוד ל-x בריבוע. זה מינוס 1 חלקי המקדם של זה זה 1. מינוס 1 חלקי 1 זה מינוס 1. אם החזקה למטה גבוהה, מה החזקה שלמעלה? זה שהסימפטוטה y שווה 0. כל מצב אחר אין הסימפטוטה. אוקיי. מצא את שיעורי נקודות החיתוך של גרף הפונקציה fx עם הצירים. אז חיתוך עם ציר x מציבים y שווה 0, חיתוך עם ציר y מציבים x שווה 0. בואו נתחיל מחיתוך עם ציר y, מציב x שווה 0. 0 בריבוע 0, מינוס 8, 2, 0 ועוד 8, 8. חלקי 0 בריבוע, אסור לחלק ב-0, זה ביטוי חסר משמעות. 8 לחלק ל-0, אין דבר כזה. אולי שכחנו ש-x שווה 0 הוא לא בתחום ההגדרה, ולכן מלכתחילה לא הייתי צריך להציב x שווה 0, אז לא טעות, התעוררתי בזמן, ואני אומר, אין חיתוך עם ציר y, כי זו הסימפטוטה, x שווה 0. חיתוך עם ציר x, לוקחים, משווים ל-0. אין צורך לגרור את כל המונה, את כל הביטוי, ולהשוות ל-0. מספיק אם ניקח את המונה ונשווה ל-0. למה? כי כשמונה מתאפס, אחרי שמונה מתאפס, אז הוא מאפס הכל. אני אחלק במינוס, אני לא אוהב, אבל אתם כבר עושים את זה במחשבונים, אז זה בסדר. אבל אם אני קצת רוצה לשמור על כושר, אז אני אפרק טרינום אם אפשר. המכפלה צריכה לצאת מינוס 8, אבל החיבור צריך לצאת פלוס 2, אז זה יהיה פלוס 4, וזה שווה 0. אתם עושים את זה במחשבונים, אני רק מזכיר לכם מדי פעם טרינום, כי לפעמים צריך את זה. התשובה אחת, x שווה 2, אני ארשום. נכון? שיש לנו דבר כזה, או x שווה 2, או x שווה מינוס 4. מה זה? זה החיתוך עם ציר x, אז y שווה 0. כן, מלכתחילה הצבנו y שווה 0. אוקיי, זה חיתוך עם הצירים, ממשיכי. מה רוצים? נגיע לנקודת קיצון מתישהו? כן, ד', מצא את שיעורי נקודות הקיצון של הפונקציה, וקבע את סוגן. אז בואו נראה. כדי למצוא קיצון, גוזרים, משווים ל-0. יש לנו פה נגזרת של מנה, כלומר, צריך לגזור את המונה ולכפול במכנה, פחות נגזור את המכנה, נכפול במונה, וכל זה חלקי מכנה בריבוע. אז בואו נתחיל. f tag x שווה נגזרת, בואו נרשום אותה בצד, נגזרת של המכנה, של המונה זה מינוס 2x, מינוס 2, נכון? ונגזרת של המכנה זה 2x. אז מה אמרנו? נגזור את המונה ונכפול במכנה. פחות, עכשיו נגזור את המכנה שזה 2x ונכפול במונה. וכל זה חלקי מכנה בריבוע,
x בריבוע, בריבוע, זה x ברביעית, אבל הוא לא מעניין אותנו, אנחנו לא נתעסק איתו. פה, לאט לאט לפתוח. מי שזה מבלבל אותו קצת, שיש לנו x בריבוע אחרי הסוגריים, יכול בשקט לרשום אותו גם פה, זה בסדר גמור. פתיחת סוגריים, x בריבוע כפול מינוס 2x, זה מינוס 2x בשלישית. פחות, x בריבוע כפול מינוס 2 זה 2x בריבוע, מינוס 2x בריבוע. מינוס 2x כפול מינוס x בריבוע זה קודם כל פלוס 2x בשלישית. מינוס 2x כפול מינוס 2x זה קודם כל פלוס, 2 כפול 2, 4, x כפול x, x בריבוע, ומינוס 2x כפול 8 זה מינוס 16x. כל זה x ברביעית. f tag שווה, זה נופל, מינוס 2x בשלישית ופלוס 2x בשלישית. מינוס 2x בריבוע ועוד 4x בריבוע זה 2x בריבוע. אז סיימנו עם זה, ויש לנו מינוס 16x. כל זה חלקי x ברביעית. אז זו הנגזרת, אני תמיד ארשום אותה בצד, אולי צריך אותה לכל מיני שימושים. 2x בריבוע, מינוס 16x, חלקי x בריבוע, ברביעית. נכון? אוקיי. לוקחים את הנגזרת, משווים לאפס, אנחנו רוצים למצוא קיצון. ושוב, גם פה, אין צורך להשוות, לקחת את כל זה ולרשום שווה אפס. ואז עושים כפל בהצלבה, x ברביעית שווה כפול אפס זה אפס. מספיק מראש לקחת את המונה של הנגזרת ונשווה לאפס. אפס, אפשר לחלק ב-2? אז נחלק ב-2. נחלק את המשוואה ל-2, זה יהיה x בריבוע. מינוס 16 חלקי 2 זה מינוס 8x. שווה 0. נפתור את זה על ידי הוצאת גורם שותף. x יוצא החוצה, ובתוך הסוגריים יהיה לנו x, במקום, יש פה x בריבוע, נשאר x, מינוס x הוצאנו, נשאר 8. אפשרות אחת, ש-x יהיה 0. אם x יהיה 0, כל זה מתאפס. אפשרות שנייה, x שווה 8. 8 פחות 8, 0. אז יש לנו שתי נקודות קיצון חשודות, ב-x שווה 0 ו-x שווה 8. אבל אתם לא תפילו אותי פעם שנייה. אני זוכר, x שווה 0 זה לא בתחום ההגדרה, אז היא נפסלת. היא לא נקודת קיצון, היא לא בתחום ההגדרה. אז יש לי נקודת קיצון חשודה 8. אנחנו צריכים לבנות טבלה ולבדוק עלייה וירידה ואת סוג הנקודה. בסדר? זה עושים תמיד גם אם ביקשו או לא ביקשו. אוקיי, אבל אני נוהג תמיד למצוא את ה-y של הנקודה לפני שאני עושה טבלה, ואני אסביר לכם למה. זה דבר כזה של טקטיקה. לפעמים, נניח שיש פה נקודה שהיא לא בתחום ההגדרה ולא שמתי לב, ואני הולך לעשות טבלה ומסתבך. אבל אם אני אבוא לחפש את ה-y, ונניח ש-x שווה 8 לא בתחום ההגדרה, המחשבון יגיד לי, error, טעות, טעות, טעות. ואז אני אתעורר ואני אגיד, זה לא בתחום ההצבה. ולכן, לא בתחום ההגדרה. אז לכן בואו נעשה את זה תמיד לפני. תעשו את זה במחשבון, מינוס 16 פלוס 8. וכל זה חלקי 64. זה מינוס 1 ושמינית, או מינוס 1, 125. זה הנקודת קיצון החשודה, צריך לעשות טבלה כדי לבדוק סוג הנקודה. אז יש לנו 8. מה עוד כותבים בטבלה? מעבר לנקודת קיצון, גם את תחום ההגדרה, 0. תמיד, תחום ההגדרה ונקודות קיצון חשודות. בודקים מה קורה פה, פה ופה. פה מציבים מספר שייצג את התחום הזה, זה מינוס 1. פה נציב דוגמה 1 ופה 9. הולכים לנגזרת ומציבים את המספרים. היות והמכנה חיובי תמיד, מה שישפיע על הסימן של הנגזרת זה רק המונה. ברגע שהמונה יהיה שלילי, הכל יהיה שלילי. ברגע שהוא יהיה חיובי, הכל חיובי. כי x ברביעית, כל מספר בחזקה זוגית, הוא תמיד חיובי. מינוס חלקי פלוס זה מינוס, פלוס חלקי פלוס זה פלוס. ולכן מי שיקבע את זה, זה המונה, אז אנחנו נציב רק במונה. רק במונה. בואו נציב 2 פלוס 16, זה נראה לי חיובי. כן, זה חיובי. 1 לעומת זאת זה 2 כפול 1, מינוס 16 כפול 1 זה מינוס. ותשע, 2 כפול 81, מינוס 16 כפול 9. חיובי. אז יש פה ירידה, עלייה. עלייה,
אחר כך ירידה ואחר כך עלייה. אז אני כבר בא לנקודה הזו, מינימום. לא ביקשו מאיתנו לכתוב את תחומי העלייה והירידה. לא ביקשו. מיצו את שיעורי נקודת הקיצון של הפונקציה fx וקיבלו את סוגה, אבל אנחנו צריכים את זה תמיד לצורך הסרטוט. בסדר? אז תמיד לעשות את זה. סרטט סקיצה של גרף הפונקציה fx. מה כבר יכול להיות? בואו נראה. טוב, נעשה כאן. נקודות קיצון, 8 ומינוס 1 ושמינית. 8 זה איפשהו פה, ומינוס 1 ושמינית, פה. מינוס 1, נקודה 125. זו הנקודה, ומה היא? מינימום. אם היא מינימום, אני עושה כערה כזו כלפי מעלה. נקודות חיתוך עם הצירים, 2, 0 ומינוס 4, 0. אסימפטוטה אנכית, זה זו, אני מחזק את זה, והאסימפטוטה אופקית, y שווה מינוס 1. y שווה מינוס 1 צריך לעבור איפשהו פה, אז אני אוריד את זה טיפה, שיהיה לנו יותר נוח, שיהיה יותר ברור, נגדיל, נעשה פה מינוס 1.125, אז y שווה מינוס 1 זה יהיה פה. בנקודת המינימום היא פה, כן? y שווה 1. אז בואו נראה. יש לי פה מינימום, אז הנה זה מוביל אותי. הסימפטוטה האופקית לא משפיעה, היא רק אומרת מה קורה בקצוות, בקצוות. היא לא מתערבת מה קורה באמצע, אפילו אתם יכולים למחוק באמצע. תשאירו רק בקצוות. אז זה הולך פה, חיתוך עם ציר X, מגיע לסימפטוטה האנכית, נצמד. פה אסור להמשיך, קודם כל אין לי חיתוך עם ציר X. דבר שני, יש לי הסימפטוטה פה, נכון? מגיע לפה, נצמד לסימפטוטה האופקית. זה אנחנו צריכים. פה אין לי נקודות קיצון, אבל יש לי נקודת אחיזה, יש לי חיתוך עם ציר X ויש לי אסימפטוטה אופקית. והפונקציה בתחום הזה עולה. אז אין לי דרכים אחרות, עולה זה ככה, או ככה, או ככה. מתחת לאסימפטוטה לא הגיוני, כי יש לי פה אסימפטוטה, נכון? מעל זה לא טוב, כי גם אני לא חותך את ציר X, ככה. גם לא חותך את ציר X וגם אין לי את האסימפטוטה y שווה מינוס 1. אז זה אסימפטוטה, נצמד אליה. חותך את ציר X, מגיע לאסימפטוטה האנכית ונצמד. זה הציר ממשיך ככה. אז זה הסרטוט של הפונקציה. נתון כי הפונקציה GX מקיימת ככה, יש איזה פונקציה GX שאומרים לנו שהיא מקיימת דבר כזה. G tag שווה FX. במילים אחרות, אומרים לי שהנגזרת של G, הנגזרת של D זה הפונקציה שלנו, זו. היא הנגזרת, כלומר הגרף הזה הוא גרף של הנגזרת של G. GX ו-FX מוגדרות באותו תחום, אותו תחום הגדרה. זה פחות כדי לא לסבך אותנו יותר מדי. העבירו משיקים לגרף הפונקציה GX, שאני לא יודע איך היא נראית, המקבילים לציר X, אופה, משיק שמקביל לציר X. טוב. מהם שיעורי ה-X של נקודות ההשקה של המשיקים האלה? זה קצת קשה להבנה בהתחלה. הבנתי, G-Tag הנגזרת, FX היא הנגזרת של G-Tag, של G, היא הנגזרת של G, זו הנגזרת. העבירו משיקים לגרף הפונקציה המקבילים לציר X. איך אפשר להעביר משיקים לפונקציה והם מקבילים לציר X? זה חייב להיות תמיד בנקודת הקיצון. הנה. משיק בנקודת הקיצון, השיפוע שלו 0, ולכן הוא תמיד ישיק, ישר שמקביל לציר X, השיפוע שלו 0, ולכן הוא תמיד ישיק לנקודת הקיצון, רק לנקודת הקיצון, פה המשיקים אי אפשר, זה עם שיפועים. אז משיק שמקביל לציר X, הוא משיק לפונקציה רק בנקודת קיצון. נחזור חזרה. העבירו משיקים לגרף הפונקציה GX שמקבילים לציר X. אז איפה העבירו לה משיקים? העבירו משיקים בנקודות הקיצון של G שאני לא יודע מה הם. אז שואלים אותי מה הם שיעורי ה-X של נקודות ההשקה של המשיקים. מה שיעור ה-X של נקודת ההשקה? אז רגע, אם הגעתי למסקנה שהעבירו משיקים בנקודת הקיצון, לא יודע מה אמרתי קודם, לא משנה, העבירו משיקים בנקודת הקיצון, אז בעצם אני אמצא את ה-X של נקודות הקיצון, אז אני מצאתי את ה-X של נקודות ההשקה של המשיקים.
בסדר? שמה דקות כזו. המסקנה שלי שצריך למצוא את הקיצון, את ה-X'ים, לא את ה-Y, את הקיצון של הפונקציה G. זו נניח הפונקציה G, הנה העבירו משיק שמקביל לציר X, הבנו שהוא אמור להשיק רק בנקודת הקיצון, אז אנחנו נחפש את נקודת הקיצון. איך מוצאים נקודות קיצון? לוקחים נגזרת של פונקציה ומשווים לאפס. אז צריך לקחת את G-Tag ולהשוות לאפס. זה בעצם לקחת את Fx ולהשוות לאפס. בעצם כבר לקחנו את Fx והשווינו לאפס. זוכרים? שחיפשנו חיתוך עם ציר X, לקחנו את Fx והשווינו לאפס. וזה יצא לנו ב-X שווה 2. ו-x שווה מינוס 2. אפשר לראות את זה גם בסרטוט. מינוס 4. זהו, זה השעה שצריך לחתום את הסרטונים וללכת. x שווה מינוס 4, x שווה 2. שוב, הבנתי שהעבירו משיק בנקודת ההצגה, בנקודת הקיצון, כי רק משיק שמשיק לפונקציה בנקודת הקיצון הוא מקביל לציר x. אז מילים אחרות, אתם מחפשים את ה-X של נקודת ההשקה, אז הוא, אז אתם בעצם מחפשים את נקודת, את ה-X של נקודת הקיצון של G. כדי למצוא את ה-X של נקודת הקיצון של G, אני צריך לקחת את הנגזרת שלה להשוות ל-0. הנגזרת שלה זה Fx, הנה, Fx שווה 0. את זה כבר עשיתי כשחיפשתי את החיתוך של Fx עם ציר X. ומצאתי, X שווה 2, X שווה מינוס 2. זה הכל חברים, אני שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו כבר ניפגש בסרטונים הבאים. אז תודה, ביי ולהתראות. ביי.